היום הגיעה חלוקת התמונות שהיו בבית אמי. זה על קצה המזלג מה ששרה בחרה, אחר כך בל תבחר, ומה שישאר עם קרמית תרצה, אני הזמנתי אותה, כל הקודם זוכה, הכל יהיה בבתים, ולי יהיה הכיף לבוא ולראות את התמונות והציורים שיזכירו לי את בית הוריי. שיהיה לכם לכולם שבוע טוב, מלא נתינה ללא תנאי, ואהבת לרעך כמוך.